כל ויתור שעשתו מנהיגי ישראל במשך עשרות שנים התפוצץ בצורה מדהימה וכואבת בפנים שלנו. מה קרה? מה הייתה הטעות? יש חברת תעופה שכולם מכירים שנקרא אל על. לפוצץ חלילה וחס היה לתהיה מוטו של אל על. וואו! תאווה הגדולה של כל המחבלים. לא הצליחו ברוך השם. למה? בדרך הטבע? כי אל על שומנת על זהירות מאוד מאוד קשוחה. לא מתחילים לבדוק אותך כשאתה נכנס לשדה תעופה ושואלים אותך מי מילא את המזוודות האלה. כבר ברגע שקנית כרטיס מתחילים כל הבדיקות והחקירות והדרישות. כמובן ופשוט וכך צריך להיות. נניח לעצמנו עם אלה, פונה לערבים, שונאי ישראל ואמן, אנחנו יודעים שאתם יש לכם טענות גדולות ואולי טענות צודקות, ואתם גם רוצים לתבוע הדברים שלכם, ואתם מתאבים מאוד לתפוס אלה, אבל בואו נעשה פשרה. אנחנו ניתן לכם 20 כיסאות מאחורי המטוס. ניתן לכם. ושמה זה מטוס שלכם, תבנו שמה מדינה משלכם, תבנו שמה משק עצמאי, תבנו שמה כלכלה עצמאית, תבנו שמה מה שאתם רוצים, תן לנו לחיות, אנחנו נותנים לכם לחיות, יש לכם 20 כיסאות בכל מטוס של אול אל, מהחלקה האחרונה, זה שייך לכם, אנחנו לא מתערבים, אנחנו מכבדים אתכם, נותנים את זה לכם, ושיש שלום בישראל ובעולם כולו. אתם כולם צוחקים. למה? שטוטים והבלים. טיפשות שאף אחד לא חשב על זה. למה? כי ברגע שעשרים הכיסאות האלה נותנים אותם לשונאי ישראל שרוצים לפוצץ ארץ ישראל ועם ישראל חס ושלום היה לא תהיה, כל המטוס שלך גמור. אין דבר כזה, 20 כיסאות, הם יעשו מה שהם רוצים. זה כמו להגיד למחלת סרטן, אתה תישאר בכבד, אתה תישאר בבטן, אתה תישאר במוח. או הסרטן מסתלק מפה, חותכים את הסרטן, או חס ושלום, אפשר להזמין את החברה קדישה. אל על הבין, ברגע שאתה מוותר על כיסא אחד, ואתה לא מבטיח את השמירה הכי טוטלית, הכי אבסולוטית בכל המטוס, אין לך תקווה. ואם יש אפילו ספק שוויתור של סנטימנטר אחד יכול להכניס אפילו חיים אחד בחשש סכנה, מבחינת ההלכה היהודית, מבחינת המוסר של כל מדינה בריאה בעולם, זה מופרך לגמרי. למה ארץ ישראל לא התנהגה כמו חברת התעופה שלה? למה לא הסתכלה אל על?